חילזון ורוח. כתבה ריקי זקן. התעורר לו חילזון, הרוח לא נתנה לישון, באה לנשוב בכל כוחה, דווקא כשחילזון ביקש מנוחה. באה הרוח לזמר דווקא כאן ולא במקום אחר, וחילזון התעורר, והוא יצא אל הרוח לשאול לשלומה, למה קמה, ואולי התבלבלה. מבקש חילזון מהרוח בנעימות, לא עכשיו, כי הוא מת מעייפות. חילזון רוצה לישון, ורוח באה בססון, הביאה אימא מחול ומעט שערת חול, ודפקה חזק על דלת ביתו של חילזון, שממש בדיוק רצה לנוח, ובפעם אחרת לשחק עם הרוח. רוח באה בססון, עם בלון ואפיפון, מנפנפת בחלון, וחילזון עוטף עצמו בשמיכה, מציץ ברוח השמיכה. שבשבת מסתובבת חלש ומהר, חילזון עוצם עיניים בקונחייה מסתתר. הרוח שורקת שיר מוכר, ליל מנוחה חילזון יקר, ונושבת למחר. אבא יקר, כתבה ריקי זקן. אבא הבית, גשם דקיק בחלון יורד, ואתה אבא שמח, אמרתי הבית בגשם הדקיק בחלון, ובו שיריתי את שיר החילזון. אתה אבא שמח, נספור חלזונות עד 100, ואומר, אבא שלי יקר, זה לא נורא שקר, בוא נתקרב אל החלון, כי התעורר החילזון. והראה את החיוך שלך, והביט באבא צוחק, והראה לך איך אני יודע לחבק. ואומר, אבא שלי יקר, זה לא נורא שקר, הבט, הגשם דקיק, נביט בגשם עד שיפסיק, והראה לך איך אני יודע להצחיק. הנה אני, גם אני חילזון, ואבא אומר שאני חילזון מתוק, ואבא מראה לי איך הוא יודע לצחוק. הגשם דקיק בחלון, ואני החילזון שכעת צריך לישון. אבא שלי יקר, לא נורא שקר, הלילה נהדר. ואבא מראה לי כוכב וירח, ואבא מראה לי שהוא אבא שמח, ואיך הוא יודע לנשק על המצח. הוא מבטיח לי, מחר נספור חלזונות עד 101.
לבשו לי, שבלו לי, כתבה ריקי זקן. שולי שבלולי יושב על חצב, מבשר בואו של סתיו. השמש לו שלום שולחת, טיפה על קצה הפו צונחת, ומשמחת, ומשמחת. שולי שבלולי מתעורר, את הסתיו הוא מבשר לכל חבר. שולי שבלולי עושה מסיבה ומזמין כל מי שבא. גם ענן אורח טיפות דקיקות שלח, ומשמח, ומשמח. שולי שבלולי בשדה, מן הרוח מתחבא ושוב יוצא. רוח באה מתופפת בקצב אחר, שולי שבלולי את הסתיו בשירה מבשר. יום חלום, כתבה ריקי זקן. השמש יצאה, חיכה, שאלה מה שלומך? אמרתי שלום, עניתי חלום, היום חלמתי חלום. השמש יצאה, ביקשה, ספר, מה קרה בחלומך חבר? סיפרתי לשמש, בלי להחסיר דבר, בחלומי היה חילזון, ולי הוא אמר. השמש טובה ומחייכת, גש אליה, הקשב, מה היא מספרת? השמש שמחה, ואני בין קרניים הלכתי לאיבוד. הלכתי, הלכתי, חילזון פגשתי. שאל החילזון, איך עבר היום? האם הקשבתי לשמש? ואם כן, מה היא מספרת? החילזון שאל, איך עבר היום? עניתי, חלום, היום, חלמתי, חלום. שבלולי שמח, כתבה ריקי זקן. עננים לבנים בשמיים מצטופפים, כאשר הם יתנגשו יתחילו טפטופים. ושבלולי קט שמח, מחכה את הגשם בביתו לארח.
מקרצף, מנקה, ולגשם מחכה. שבלולי קט אל השדה יוצא, את השביל לאט ובכבדות חוצה. אך היה הגשם, את הגשם לא מוצא. אל העננים קורא, הקשיבו, מים משמיים, אביו. כי שבלו לי קט, כאן מתייבש, את הגשם מבקש. והעננים צפים, בשמיים מצטופפים, והנה באו טפטופים. שבלו לי קט שמח, את הגשם בביתו לארח. מבשרי הסתיו, כתבה ריקי זקן. כשהאוויר המלוח עוזב ונחל ילי מתקרב, נעים כך וטוב לצעוד ברחוב. לא חם מדי ולא לך, ושמח לי כל כך. צב בשדה, פוגש חצב, מביטים הם לשמיים, רחוק אל האור, מחפשים לאן, נודדת הציפור. מחפשים, מתבוננים, והנה, העננים. היי עננים יקרים, אל תסתירו את השמש, ובכל זאת הם מסתירים. רוח מניע ענן, טיפ טיפה, עוד רגע, כאן. טיפ טיפה ועוד טיפה, הגשם כאן.